אז אני אומר לך, הוא ירד על הציפור, תפס אותה. והתרנגולת שלי פחדה לה את האפרוח שלה. היא כבר הצילה פעמיים פה. היא הרגה נחש ספר כזה קטן זאת. מי, אברומה? לא, פיניס. התרנגולת, זה תרנגולת עצים, תרנגולת אפה זאת. וואלק ירדה על הבננט עכשיו, ראית? לא נתנה לה לאוויר, ככה ירדה עליו, ככה התערבבה. ראיתי את הריבוק, זינגתי ככה, אחי. על הטלפון עכשיו, בוא נעשה לי. עכשיו שזינגת עליו ככה. אני קפצתי על... ראית? הוא נכנס על איזה משהו ונערה. צריך להגיע אותו 5 דקות, 6 דקות. צריך להביא אותו, בדרך. אני יכול לצלול לטפננטו, אחי? אבל לא עכשיו, עוד 5 דקות. הוא רק פתח את הפה, אני נכנסתי לו. כן? בואי יש לו מקום ככה. מה זה היה? נס. אלה החומים. אבל אני אומר לך, היה כאן אחד, לא פה. יש לו... נתן לו אחד בראש, ילבש אותו, אה? בז. תרדיעו אותו. כן, נתן לו אחד בראש. אני אומר לך משהו, אני אומר לך... אני אומר לך, ענק, ככה, גודל כזה, מתפצת, אחי. אני יושב כאן על המרפסת, אחי. מה זה? מה זה רע? המשכת בדרכי האוויר. הם אוכלים 10 ויש אתה מבין, אני יושב פה בפרגולה ממול, אני וחבר, יושבים ככה, מסתכלים על הנוף, יורד אצלנו. מקור דם, רואה? על הרצפה, מוריד, עולה, נחש ככה גודל ברגליים. יודעים איפה באו לה לתפוס. שתי עורבים מהצדד, ישר תוקפים אותם, זאת אומרת, ראית? מלחמה, ישר תקפו אותם, יכולה לנחש למטה. נדיר שהוא עוזב את הטרש. למה תקפו אותו 2 עורבים ועוד ציקצק, 2 ציקצקים תקפו אותו, אתה יודע. ציקצק זה סיפור יפה לגמרי. זה שרוני. שרוני קוראים. שרוני קוראים? בשפה שלנו. כן, שרוני. רוצים לעשות אותו? אלה עם הרגליים הארוכות. אלה מטילים על השוליים. היה לי גם זוג גוזלים. הם שוכבים כאילו אתה לא רואה אותם. מה שאני אומר לך, יש הצבעה עכשיו, אתה יודע. אולי 50 מטר ממני. אני רואה את הקן שלהם, אחי. דוגרת. אני הולך לראות את הקן, היא עפה ממנו. מה זה פורפרות באוויר? לא מוצא את הקן, אחי. לא מוצא את הקן. עוד פעם. אני אומר לך, במשך שבועיים, קרה עכשיו יש גם עוד עוף. אז זה קרה לי בפרסים, בטבע של האדמה היום. עוד עוף מצליח כמוהם. הוא באמת... עם העיניים הגדולות. הוא מעיף עלינו דם וחרא. זה מצליח. מה זה? זה הביצים שלו כמו ביצה של עוף. מנוקד. אתה מפריד אותו, אחי? היא כמו קש, צבע של קש. איך? פרות ריינר הזה של הפחון? הוא גם נוציא, כן. הוא גבוה, חזק. הביצים שלו כמו ביצה של עוף. היא בצבע של הקש, אבל הוא מנוקד של עוף. כנראה הוא רעב, הוא לא עושה לכולם. הוא לא רואה בעיניים, אל תפריע לו. עוד פעם, פעמיים נרגיש חופשי. הוא רעב. בשקט. תראה איך הוא מוריד לו את הנוצות. הוא אוכל לו דם הנוצות. לא, אין דבר כזה, מורד. איזה מורד, אחי, נפלה נוצה אחת עם בחוץ ליד אותו יום. אני רואה הוא רעב על הסף. אמא שלה. הוציא לו את הראש? הם ישר מהראש הם עושים. הרדים אותה, אחי? לא הרדים אותה, אבל מוח אין כבר. כן, הוא שואל את השכל. מה העניינים? איך אני אקרא לך? דחף לה את האצבע לתוך הפה, אחי, שיתק לה את הגולגולת. תראה מה זה, שובר לה את המוח. איזה עצבנית את, מה קרה? מה קרה? תירגעי, חבובית. ננדה כזה ביס באצבע. היא תולשת. לא נשכה אותי, אבל אני... תראה מה זה, פרקה לו קרוב. כמו שאתה ביקשת, בלי להציג, בלי להפריע. הנה, אני איתך. טמפה, אין מקור. אני אשחרר לו, יצא לך את זה, ותחזרי, תעופי, תבואי. תרגישי בבית פה עם העזים. שכן שלי היה לו 2 תנשמות. לקחה את המקור. הכל אחרי, יורם. כל המקור כבר בתוך. את כל הראש, אין כלום. אחרי את המקור יכול את כל העצמות. הוא לא משאיר לו כלום. חוץ מנוצות הוא לא משאיר כלום. גם נוסעות, אחי.
שכן שלי גידל שתי נשמות בבית. הם באו לבד מהטבע. הדור שלו נפתח בכל קומה שנייה. אתה רוצה להביא לו עוד ציפור? ראיתי פה כל ציפור. הוא לא עשה כלום.